שלום לכולם, כאן שלומי קינן. לפני שמתחילים, זכרו לעשות סאבסקרייב לערוץ וללחוץ על נוטיפיקיישנס, זה עוזר לקידום הערוץ, וכך גם תוכלו לדעת מתי אני מעלה תכנים חדשים. זה קורה כל שבוע, ויש גם את לוח הזמנים בתיאור של הסרטון ביוטיוב. אנא בדקו את התיאור של הסרטון גם בשביל הקורס הדיגיטלי עמדאוס, המוזיקה האלוהית של מוצרט. זה קורס רחב ומקיף מאוד על המלחין. פירוט מלא על הקורס נמצא בסוף הסרטון, אבל זה זמין באמת בהנחה מיוחדת רק לצופי הערוץ ומאזיני הפודקאסט. אז הפעם, מוצרט, המיתוס על עמדאוס. בואו נתחיל. היום אנחנו נדבר על יצירות הקלרינט של מוצרט שהן מוליכות לקונצ'רטו, והפעם הבאה תהיה על הקונצ'רטו. הדבר הזה באמת קשור גם בעוד הרבה מאוד אספקטים אחרים, למשל הסולם מי במול, גם קשור לסיפור של היום. ואנחנו נראה, ועניין הקלרינט הוא עניין מרתק בזכות עצמו. מוצרט מלחין פה לכלי שהוא באמת כלי חדש. ממש חדש. הוא נתקל בו לראשונה, פחות או יותר, ביצירות שהוא הלחין, הראשונות שהוא הלחין שיועדו לביצוע בווינה, בגיל 25-6 שלו. לפני זה, לא הוא ולא הרבה אחרים נתקלו בזה, כי זה באמת היה פיתוח חדש של כלי, היו באמת כל מיני כלי ברוק שקרובים לזה, סיפור אחר. קלרינט, כלי נגינה חדש יחסית, המצאה כזאת היא חדשה. ומוצרט, כנראה זה לא מתועד, אבל אנחנו מבינים מהמוזיקה שלו את אהבתו לכלי מהרגע הראשון שהוא מתחיל להלחין לו. וכנראה שבאחת מיצירות המופת המוקדמות ביותר של מוצרט, וזאת היצירה באמת, יצירה פורצת דרך מהרבה בחינות, גם זאת יצירה שבעקבותיה הוא פצח בקריירה הווינאית שלו. אני מדבר פה על הסרנדה, שידועה, הסרנדה מספר 10, שמוכרת גם בכינוי גרנד פרטיטה, זה לא הכינוי שמוצרט נתן לה. והיצירה הזאת, באמת, יש בה שני קלרניטים. הקלרניטים שמוצרט מדבר עליהם פה, ביצירה מהראשונות שלו, שהוא מנגן בווינה, תכף אני אספר על הנסיבות, זה לא הקלרניט המודרני, רחוק מזה, אבל לא משנה, זה כבר מתוזמר לשני קלרניטים. רק שנבין, אפילו בסימפוניה ה-40 של מוצרט, כידוע, יש לה גרסה עם קלרניטים ובלי קלרניטים, וזו בדיוק הייתה הסיבה הזו, שקלרניטים לא היה כלי סימפוני מקובל, ולא היו גם הרבה את הכלים בנמצא, ולא היו הרבה נגנים, אז יש שתי גרסאות לסימפוניה, אחת עם, אחת בלי. פה היו שני נגני קלרניט, שהגיעו כנראה לארמון של הארכיבישוף מזלצבורג, של קולרדו, המעסיק של מוצרט, כשעשה טיול לווינה, טיול חודשיים בווינה, לארמון הארכיבישוף שלו שם, בעיר, ולקח איתו את הפמליה שכללה גם את מוצרט. ומוצרט, בשביל האירוע, הלחין את אותה יצירה מאוד שאפתנית בכל פרמטר, ומאוד משונה גם מבחינת התזמור שלה. בואו נזכור, תזמור או הרכב הכלים, הוא משונה פה, והוא יהיה משונה בעוד מעט, בעוד יצירה שקשורה לקלרינט. אנחנו תכף נראה, אפילו משונה מבחינות אחרות, אבל גם משונה. מה שמשונה פה, יש לנו פה 11 כלי נשיפה מעץ וקונטרבס. לא בדיוק הרכב כלים שאפשר למצוא אותו בכל מקום, וזה אומר שזה מאוד מאוד ספציפי. זאת אומרת, זה כנראה הולחן בשביל שהיה ברור איזה נגנים, על איזה כלים בדיוק זמינים. זה שני אבובים, שני קלרניטים, שתי בסט הורנס, שני בסונים, 4 קרנות וקונטרבס. באמת שילוב כלי הזוי. זה שמוצרט בכלל מצליח להוציא מזה מוזיקה יפה, זה גאונות בזכות עצמה. זה שהוא מוציא מזה יצירת מופת, זה גאונות בריבוע. בסרט עמדאוס, אני לא מראה את הקטע כי מפחד הזכויות ביוטיוב, אבל ממליץ לכולם, זה זמין בכל שירותי הסטרימינג. יש באמת את הסרנדה הזאת, סצנה שלמה שבה היא מנוגנת, שמראים את הטקס בו מוצרט נזרק משירותו של הארכיבישוף בזלצבורג, בביקור הזה בווינה בגיל 26. בסרט אפשר לראות יפה מאוד את המיתוס, על איך מוצרט כאילו מזלזל בזה, והוא לא מתחיל בזמן, ומתחילים לנגן בילדיו, ואז הוא מגיע, ובסוף הארכיבישוף נעלב, ולמרות שהיצירה מאוד אהובה ומצליחה, הארכיבישוף
לא מפטר אותו, אבל מסתכסך איתו ככה שמוצרט בסוף הולך. בסרט הם לא אמרו, הרחבישוף באמת מפטר אותו ובועט בו, כי היסטורית מוצרט באמת מאוד רצה ללכת. הוא הלחין את היצירה הזאת גם בשביל לחפש אפשרויות באמת בווינה, להראות את יכולותיו באותו הביקור, זה היה מבחינתו אופורטוניטי, הייתה מבחינתו באמת אפשרות רצינית, והביקור הצליח, ובעקבות אותו הביקור הוא פצח בקריירת הפרילנסר שלו בווינה. זה גם הנסיבות בהן הוא הכיר את קונסטנציה, זה אותו הביקור שהיצירה הזאת מולחנת. פה אנחנו שומעים ראשונה את מוצרט, או בכלל מלחין כנראה רציני, מתזמר לקלרינט. ואיזה יופי. בואו נשמע רגע את האדאג'יו, כל היצירה היא מאוד ידועה ומומלצת להאזנה, שוב, הרכב כלי מאוד משונה, לכן כנראה מבוצעת אולי פחות, אבל היא מוקלטת מספיק ואפשר לשמוע אותה. יצירה נפלאה של המלחין. בואו נשמע את האדאג'יו מתוכה, שכבר מבשר באמת את האדאג'יואים הנהדרים שתכף יבואו בחמישייה ובקונצ'רטו לקלרינט, את האדאג'יואים הנשגבים המפורסמים האלה, זה כבר מבשר את זה. ושימו לב את חילוף המשמרות פה אצל מוצרט, כשיש לו מין תזמורת כזאת מעניינת, בין האבוב לבין הקלרינט. זה מתחיל באבוב, ואז הקלרינט לוקח את זה, הוא כאילו לוקח את האבוב וממשיך אותו. האפקט הוא מדהים, מוצרט פשוט הכלים באמת מאוד דומים מבחינת, כאילו, באופן שטחי, מבחינת הרגיסטר שהם יכולים לנגן בו. אז מוצרט עושה פה את הדבר הזה, שימו לב, זה כל כך יפה, וזה באמת אחת מהפעמים הראשונות שמתזמרים לקלרינט, ובטח הפעם הראשונה שמתזמרים ככה לכלי, בסרנדה גרנד פרטיטה, מספר 10 של מוצרט, בואו נשמע. מתחיל, מוזר, סליירי בסרט, קורא לזה אקורדיון מקולקל להתחלה הזאת. ואז מגיע האבוב. תכף נשמע. הנה הוא בא. ושימו לב, הקלרינט ייקח אותו, תכף. עכשיו, קלרינט לקח את זה. למין קו עוד יותר יפה. אני אראה את ההקלטה שאנחנו שומעים. מנגנים את זה פה מרינר, או מהתזמורת של מרינר, מאנסמבל סנט מרטין אין דה פילדס. מנגנים כאן, שוב, זה אף פעם לא תזמורת שמנגן את הדבר הזה, זה אסופה של כלים מתוך תזמורות סטנדרטיות. שוב, דיאלוג בין הכלים, בין הקלרינט לאבוב, נהדר. הסרנדה הזאת היא באמת פנינה, שאני ממליץ בחום להאזין לה. ויש לסרנדה הזאת גם חשיבות היסטורית. רגע, יונה אומר, על הסבר הקטע הזה, קיבל השחקן ששיחק כצליירי פרס אוסקר. כן, הוא מסביר בדיוק את הדבר הזה, איזה יופי, נכון, איזה יופי הקלרינט נכנס, משהו מדבר שם על הקלרינט באיזושהי נקודה. אני ממש ממליץ לראות את הסרט, הייתי מקרין את זה בשמחה אם לא הייתי מפחד מיוטיוב ומזכויות היוצרים. אבל יכולים לנתק את השידור בגלל זה, אז עדיף שלא. והמבנה באמת מאוד פשוט, האדאג'יו, אנחנו חוזרים עכשיו ל-A, חוזרים להתחלה, לאקורדיון המקולקל במרכאות, הביטוי של סליירי מהסרט. הנה, זה. וזה נכון, זו תזמורת שלא צריכה להישמע טוב.
יש פה מין תימהון על מעשה הכשפים שמוצרט עושה עם הרכב כלים שאמור להישמע באמת כמו מצעד, אולי ברחוב, באיזה קרנבל, משהו, תזמורת כזאת שלו, של מצעדים, של כלי נשיפה מעץ בלבד. לא, זה לא אמור להישמע יפה או אלגנטי, או עדין, או אלוהי. מתעתע כמה שזה יפה. אז אחד מהדברים החשובים שהרי היצירה הזאת גם מייצגת את האמנסיפציה של מוצרט, הוא פה יוצא לחופשי. הווינאים מאוד מאוד אוהבים את מה שהם שומעים, גם בזאת, גם בעוד כמה יצירות שהוא הציג בהזדמנות הזאת, דיברתי על זה בכמה הרצאות קודמות איתכם, אבל עוד דבר חשוב, ספציפית ביצירות האלה, זו וגם הסרנדה ה-11, מאותה תקופה בדיוק, גם בה יש שני קלרניטים. אני לא יודע אם צריך להגיד קלרניטות או קלרניטים, מי שמכם בקיא בלשון העברית יכול לכתוב לי את זה. אבל אחד מהקלרניטנים שניגן על אותו הכלי בהזדמנויות האלה, זה אנטון סטדלר. אנטון סטדלר, שם חשוב, כמו שבפעם הקודמת הייתה דמות חשובה אחרת שנתנה למוצרט השראה, זה היה שיקנדר, עמנואל שיקנדר, מחליל הקסם מהבונים החופשיים. כאן אנטון סטדלר, נגן הקלרינט, הווירטואוז של דורו על הכלי, למרות שהיצירות שנשמע הם לאו דווקא וירטואוזיות להיום, אבל הכלים היו מעט שונים אז, והם נפגשו כאן. סטדלר ניגן בהזדמנויות האלה. הסרנדה מספר 10, גרנד פרטיטה, יצירה כל כך מומלצת, אנא האזינו, היא זמינה באמת בעשרות הקלטות נהדרות, אחת מהיצירות המאסטר וורקס המוקדמים של מוצרט, לצד הקונצ'רטו התשיעי לפסנתר, יצירות מהתקופה של לפני וינה, מהמדהימות שלו, זו אחת מהן. אבל סטדלר והוא נפגשו שם, וסטדלר באמת נתן למוצרט השראה על הכלי הזה, על הקלרינט. תמיד כשמוצרט נוגע בקלרינט, יצאה לו יצירת מופת, גם בפעמים הבאות. היצירות הסינגולריות האלה, שמעכשיו הוא מלחין עבור סטדלר, הן אחת אחרי השנייה מדהימות. הפרומו הקטן, וזו באמת מין יצירה אנקדוטית, עוד פנינה מוצרטית, שונה לגמרי, ומתוזמרת כל כך מוזר, או לא, תזמור זה לא המילה פה, אבל שוב, היא כתובה להרכב כלים כל כך משונה, שאנחנו לא, זה טריו למה? זו שלישיית קלרינט, או שלישיית פסנתר, או אולי שלישיית ויולה. הטריו הזה פשוט נקרא קגלשטט, בגלל שאין אף טריו אחר לשלושת הכלים האלה. קגלשטט טריו, הקגלשטט בווינאית של התקופה, זה אומר איפה שמשחקים סנוקר. מועדון הסנוקר הוא הקגלשטט. ומוצרט בזמן ששיחק קגלשטט, בקגלשטט הלחין כמה יצירות וגם כתב עליהם שהם הולחנו בקגלשטט. זאת אחת מאלה, שהולחנו תוך כדי משחק בקגלשטט, הוא גם היה כנראה גאה בזה שהוא הלחין ככה. ויש לנו כמה ציורים מפורסמים, אמנם לא מהתקופה, זה מאחר כך, אבל בהשראת מוצרט משחק סנוקר. זה ידוע על האיש, שהוא אהב את הדברים האלה באמת, והיה מלחין תוך כדי. אז זאת היצירה הידועה שאותה הוא הלחין באופן מפורסם בזמן משחק סנוקר. אבל העניין היותר רציני מהיצירה באמת, מאוד מאוד מיוחדת הזאת, לפסנתר, ויולה וקלרינט. זה כלים שלא עובדים ביחד בכלל, כי שוב, ויולה וקלרינט זה שילוב שהוא לא נכון מבחינת שילוב כלים בכלל, זה על אותו המקום בדיוק. אפשר אולי, רוצים קלרינט וצ'לו, קלרינט וכינור, אבל קלרינט וויולה זה כמעט לעשות דווקא, מוזיקלית. אבל מוצרט, כמו בהרבה מקרים אחרים, זה בשביל משהו. זה יצירה שהוא הלחין אותה בשביל תלמידה שלו.
תלמידים של מוצרט במקרה הזה, זה אצולה וינאית מאוד עשירה, התלמידה נגנה על פסנתר, אביה של התלמידה ניגן על חליל, וכנראה שאביה, שניגן על חליל, ועבור שניהם, גם פרנצסקה, זו התלמידה, והאבא שלה, וון חואקין, זה שמם, הוא הלחין יצירות גם לחליל בהקשר הזה, אבל ספציפית כאן, כנראה שעניין את האבא לשמוע את הכלי החדש הזה קלרינט, מה העניין, ומוצרט הביא את סטדלר בשביל הקגלשטט הזה, בשביל היצירה. וכך זו יצירה לפסנתר שהתלמידה מנגנת, מוצרט מנגן ויולה, כלי שהוא מאוד אוהב, אז כנראה זו הנקודה פה של ויולה וקלרינט, וסטדלר מנגן קלרינט. זה כל כך הצליח שבסוף, בהצתה של אותה תלמידה ואביה, היצירה באמת התפרסמה שנתיים אחר כך, והודפסה במימון שלהם בגרסה לכינור, אבל הגרסה שמנגנים עד היום זו הגרסה עם הוויולה, ואולי אומר הרבה וקשור להרצאה הקודמת, גם היצירה הזאת באופן מוזר, עם שילוב הכלים המשונה הזה, היא במי במול. חידה בתוך אניגמה. עדיין היא לא קשה לנגינה, מוצרט שוב כתב את זה לנגינת פסנתר של תלמידה שלו, שהוא יודע מה צריך כאן בעצם, בכלל לא קשה או וירטואוזית, אבל הכלי המאוד מוזר הזה, לקלרינט, שאף אחד בעצם כנראה עוד לא מכיר, שלישיות, בטח שלא עם ויולה, בואו נשמע באמת את הקגלשטט, ושימו לב, מוצרט שוב, הוא מלחין כאן עם הוק מאוד מוזר, יש לו מין דבר כזה שחוזר יותר מ-60 פעם בנושא הראשון, ומוזכר גם כל הזמן בנושא השני, זה נקרא גרופטו באיטלקית, זה מין רפיטטיביות, שימו לב, הנושא הראשון הוא על דבר כזה. זה יחזור בפרק הקצר הזה 67 פעמים, ומוצרט עושה מזה באמת בגאונותו המוצרטית את המטעמים הכי גדולים שאפשר, נהדר. קגלשטט, בואו נשמע רק פרק אחד מתוכו מקוצר זמן, יצירת הקלרינט המבשרת באמת את הגדולות שתבונה אחר כך בשביל בדיוק אותו המבצע. נושא ראשון, במי במול, שימו לב, בגלל הסולם ובגלל שילוב הכלים המוזר, היצירה מאוד כהה, יש לה צבע מאוד מעניין, ומוצרט בטח כיוון לשם. אני אראה איזה קליטה אנחנו שומעים. אנחנו שומעים את הדיסק הנפלא הזה, מאוד מומלץ, של אנסמבל בויקנס, יצא בהרמוניה מונדי ב-90s, דיסק נהדר, נסו למצוא אותו, הוא לא זמין בכל שירותי הסטרימינג, רק בחלקם, זה הרמוניה מונדי, עדיין שווה מאוד לבדוק, לחפש הקלטה נהדרת של השלישייה ושל הרביעייה, של החמישייה. נושא שני, כמה שזה יפה. אפילו כשהוא משחק סנוקר, הוא מלחין נהדר את הדברים האלה. לא כל היצירות של מוצרט הם מאסטרפיסס. לא כולם, בערך 20% הם כן, אבל 20% שכן, איזה מאסטרפיסס. רמי, אתה צודק. נכון. בדיוק. רמי כתב שזה סולם נוח לקלרינט, לקלרינט מודרני זה נכון, וזה גם חלק מהעניין במקרה כזה. אבל בפעם הקודמת דיברנו על הבעיות האחרות עם הסולם הזה, אני לא יודע אם היית רמי, ולכן זה מאוד מעניין ויש פה עוד הקשרים למי במול. אבל אתה צודק, זה סולם קל יחסית לכלי. ואנחנו שומעים כל הזמן באמת את הטגדגדם, את הדבר הזה. כל הזמן יש לנו את זה, 67 פעם בתוך המוזיקה המשגעת הזאת, לטריו, קלרינט, ויולה ופסנתר. טריו כל כך מוזר וכל כך יפה.
ואנחנו באמת במסגרת של מוזיקה קלאסית, כמו שאנחנו כבר מכירים, אנחנו בתוך חלק פיתוח, תכף נגיע לרקפיטולציה. זה פרק באמת קצר של יצירה קאמרית קטנה יחסית, ועדיין אנחנו שומעים פה כבר כמה מוצרט אוהב את הכלי הזה, כמה הוא מלחין לו נהדר, וכמה השראה בעצם הוא מקבל, ותכף תבואנה יצירות המופת הענקיות שמיועדות לאותו סטאדלר. עכשיו מקומו, הנה הגענו לרקפיטולציה, מקומו של סטאדלר בהיסטוריה הוא מעט מפוקפק, בעיקר בגלל דברים שקונסטנצה אמרה עליו, וזה נוגע בעיקר להיעלמותו של הקונצ'רטו לקלרינט. אין לנו את התווים המקוריים של הקונצ'רטו לקלרינט. את התווים המקוריים של היצירות האלה, כן, יש לנו. זה פורסם בעצם בימי חייו של מוצרט, גם החמישייה. הקונצ'רטו לא, הקונצ'רטו פורסם לא, אחרי מותו, סטאדלר, אנחנו נדבר בהרצאה הבאה לעומק על קונסטנצה האשימה אותו בזה שהוא משכן את התווים וכך הוא איבד אותם, או דברים מהסוג הזה. שגנבו לו אותם כשהוא היה שיקור, כל מיני דברים כאלה היא אמרה על סטאדלר. נושא שני כל כך יפה. מצד שני, יש את המוזיקה שמוצרט הלחין עבור המבצע הזה. הוא כנראה סבר עליו דברים אחרים מקונסטנציה. זו מוזיקה שהולחנה עבור מבצע ספציפי שמוצרט מאוד מאוד העריך. ותכף נראה עד כמה הוא גם עבד איתו במובנים רבים ביחד. זה גם חלק מהאניגמה לגבי הביצועים הנכונים של היצירות האלה. קודה. הפרק הראשון של הטריו, שלישיית הקלרינט, או שלישיית הפסנתר, או שלישיית הוויולה, קגלשטט, נהדר. היצירה הבאה שמוצרט הלחין עבור סטאדלר, זו אחת מיצירות הקאמריות הכי גדולות ברפרטואר, לא רק של הקלרינט, אלא בכלל, חמישיית הקלרינט של מוצרט. זאת תהיה גם המנה העיקרית של היום. ועד כמה באמת זה היה בהשראת מבצע ספציפי, וזה נוגע גם לעניין כלי הנגינה והסולמות, שקודם רמי נגע בו, ותודה. הכלי שזה נכתב עבורו, נראה כך. כלי שנקרא בסט קלרינט. זה נראה כך כי זה הרישום היחיד שיש על הכלי שסטאדלר ניגן עליו. אנחנו באמת לא יודעים, חוץ מזה, מה זה בסט קלרינט? מוצרט וסטאדלר הלכו בווינה לאחד מיצרני הכלים וביקשו, סטאדלר ביקש במיוחד כלי כזה, custom made, מיוצר במיוחד עבורו, ויצירה שמולחנת במיוחד עבורו ועבור כלי שהוא שונה ויכול להגיע לתווים הרבה יותר נמוכים מקלרינט סטנדרטי. בסט קלרינט. אין כלי כזה חוץ מהיצירות האלה, החמישייה והקונצ'רטו. במקרה של הקונצ'רטו זה בעיה גדולה ורצינית, ואנחנו נגיע לזה בפעם הבאה, לכן צריך להקדיש מפגש שלם לקונצ'רטו. במקרה של החמישייה זה לא בעיה כל כך גדולה, אני אדבר למה, אבל במקור היצירה הולחנה על הכלי המשונה מאוד הזה, שיועד באמת למבצע ספציפי לסטאדלר, לבסט קלרינט. זה באמת השחזורים של הכלים האלה, היום גם אין הרבה בסט קלרינטים, כי שוב, זה כלי שמנגנים אותו
צריך אותו בעצם רק לקונצ'רטו של מוצרט, זה נראה ככה יחסית לקלרינט סטנדרטי, לא להתבלבל, זה לא הכלי שנקרא בסט הורן, זה משהו אחר, ועד כדי כך, זו יצירה של סטדלר במובן הזה, היא נכתבה באמת עבורו, יש צדק מסוים בזה שאחר כך הוא מתווכח עם קונסטנציה שבעצם היצירות האלה שייכות במובן מסוים אליו, כך או כך את החמישייה, מוצרט עצמו, חשב גם על קלרינט, ולא רק על הבאסט קלרינט, כשהוא הלחין אותה, והגרסאות שיש לנו, הן גם מיועדות לחמישייה עם קלרינט סטנדרטי, או לפחות של התקופה. על כל פנים, במפגש הבא אנחנו נדבר על הקונצ'רטו, שבו באמת זה הולחן לכלי אחר לגמרי, ואז אנחנו נראה את הבעיות. החמישייה נשמעת מצוין, גם בהרכבים כליים מודרניים, וזו אחת היצירות הקאמריות האהובות ביותר שיש, ואני חושב שהמנוגנות ביותר, גם בהרכבים של חובבים לפעמים, היא לא מאוד קשה לקלרניטיסטים מודרניים, למרות ששוב, בשעתו זה ודאי היה קשה, בטח עם כלי כל כך מוזר. אז יש לנו כאן בנייה נהדרת של יצירה קאמרית גדולה של מוצרט משיאו, והנושאים באמת מאוד מאוד ידועים, ויש לנו פה באמת דגם של כמעט טקסטבוק, של ספר לימוד, של שיא התקופה הקלאסית, לא רק של מוזיקה קאמרית, אלא בכלל צורת הסונטה הזאת, יש לנו פה גם צורת סונטה וגם צורות אחרות, כל אחת מהן במין ספסימין מובהק יפהפה של הצורה, ומוצרט גם כאן, גם בקונצ'רטו, משכיל לשלב את מלודיות, אחת אחרי השנייה, הכי יפות שאפשר. האמפתיה שלו לכלי היא לא תאמן. ההשראה שזה נותן לו, זה באמת נהדר. המטעמים שהוא עושה פה. שני נושאים, חלק פיתוח, רקפיטולציה. בואו נשמע, נושא ראשון הוא זה. זו החמישייה, בלה. אני כבר אומר, החמישייה מתחילה ככה. הקונצ'רטו מתחיל ככה, שימו לב. ממש ממש דומה. מתחיל באותה פיגורציה, באותו הסולם. זה קורה עוד, המקבילות האלה קורות עוד פעמים, ואנחנו נראה את זה, באמת היצירות קשורות, הן לאותו מבצע, עם אותו אולי אינקלינציה גם, ולכן הן באותו הסולם ומתחילות דומה בשני מקומות, גם הפרק השני שלהם, אנחנו נראה את זה, מעניין, תתייקו את זה, אבל הנושא השני לא פחות יפה. חלק פיתוח נהדר של שני הנושאים. ובצורת סונטה, שוב, הצורות האלה, אחרי חלק הפיתוח, אנחנו חוזרים למה שנקרא רקפיטולציה, הצגה מחדש של הנושא הראשון. והנושא השני. זאת בדיוק הצורה הקלאסית, מה שנקרא צורת סונטה, טקסטבוק, בתוך יצירה קאמרית מהיפות שיש, ובאמת לומדים את זה, מפה אנחנו לומדים את הצורות האלה. בכל מקרה, שימו לב גם, דבר חשוב בצורה הזאת, הנושא השני ברקפיטולציה, תמיד יהיה בסולם אחר מאיפה שהופיע בהתחלה. זאת אומרת, בהתחלה הוא היה לנו ככה. והרקפיטולציה, הוא בא בסולם אחר. קשה אפילו לדעת באיזה מהסולמות הוא יותר יפה, ומוצרט עושה את מעשה הכשפים הנהדר הזה, שאנחנו לא מבחינים שיש הבדל בין הסולמות. ברור, זה חלק ממאפייני הצורה הזאת. בואו פשוט נשמע את הפרק הנהדר הזה, ואני אספר מעט יותר על הרקע, תוך כדי ההאזנה, אבל נשמע את שני הנושאים הנהדרים שלו. מאחר ומוצרט אפשר לעשות חזרה על האקספוזיציה, אפשר לנגן את זה עם האקספוזיציה פעמיים או לא, או רק פעם אחת, אפשר לעשות את זה כך או כך, ואז גם כאן, גם דיברתי על כמה יצירות אחרות, שחלק מההקלטות, חלק מהביצועים, מקליטים את זה, וזה לוקח בערך 6 דקות, חלק זה בערך 9 דקות, תלוי אם חוזרים על האקספוזיציה. ההקלטה שאנחנו רואים כאן, נגיד, זו הקלטה שאני מאוד אוהב, הקלטה שרואים על המסך אצלי, של בני גולדמן ובוסטון,
הקלטה פשוט ישנה מכדי להשמיע אותה היום, אני ממש ממליץ לכם לשמוע אותה, הקלטה שאני אוהב מילדותי. אני מאוד אוהב את עיצוב העטיפה ולכן היא כאן. אבל פה למשל, הוא בחר באמת לא לחזור על האקספוזיציה. היצירה יש לה איזון שונה כך, כשהפרק הראשון הוא בין 6 דקות, ואנחנו נשמע את זה גם היום ככה, עם הפרק הראשון בלי חזרה על האקספוזיציה, פשוט כי כבר שמענו את הצגת הנושאים, כשאני הצגתי אותם, אז בואו נשמע את זה יותר מקובץ, וכמו שגם מוצרט בעצמו מאשר לנו, בואו נשמע את זה עם האקספוזיציה רק פעם אחת. נושא ראשון. וההקלטה שאנחנו שומעים היום שוב זה בויקנס, מאוד דומים מבחינת האטיטיוד לגודמן פה, אבל הגודמן פשוט ישן מדי ומונו וחורק ולא קשה לשמוע את זה. ותכף מגיע הנושא השני. שוב, אחד מהדברים הכי יפים ביצירות האלה באמת של מוצרט, גם בזה וגם בקונצ'רטו, שהוא מקפיד שכל הנושאים יהיו מהפנטים מדהימים אחד אחרי השני. נושא שני לא פחות מדהים מהראשון. וזה ימשיך ככה, כל פרקי החמישייה, כל אחד מהתמות, כל אחד מהנושאים הוא זכיר והוא יפהפה. יונה כותב, קראו לכלי בזמנו קורנו די בסטו. לא, זה, אני חושב שזה בסט הורן באנגלית. זה לא הבסט קלרינט. בסט קלרינט זה כלי שבאמת אין אותו בכלל חוץ מהקונצ'רטו הזה. זה כלי אחר, זה לא הבסט הורן. בסט הורן יש. אני חושב. כאילו, אני חושב שעל זה אתה מתכוון. אפשר לבדוק, אפילו אני ממליץ לכם, תפתחו אפילו ויקיפדיה, זה מאוד מעניין לקרוא על הכלים האלה. בסט הורן זה כלי אחר באמת. בסט קלרינט זה הכלי פה שסטדלר ניגן עליו, הקאסטם מייד, חלק פיתוח. אנחנו מזהים בלי בעיה בכלל את הנושא הראשון, נזהה את הפיתוח הקטן של שני הנושאים, ראשון שני. ואנחנו שומעים, נהדר, חלק פיתוח בדיוק כמו בכל היצירות ששמענו, חלקי פיתוח אצל בטהובן, גם אצל מוצרט בסימפוניה במפגש הקודם. השתלשלות יפהפייה ודרמטית של הנושאים. במקרה הזה באמת צנוע וקצר יחסית, שוב יצירה קאמרית קטנה כאילו, למרות שהיא לא קטנה בכלל, חלק הפיתוח קצר, זה לא בטהובן, אנחנו מגיעים לרקפיטולציה במעבר נהדר. מוצרט בכרומטיזם האופייני שלו, כל כך יפה. רקפיטולציה, הגענו. חלק מהסיבה שסטדלר התעקש או רצה בסט קלרינט, כלי מיוחד, זה באמת בשביל בלעדיות על היצירה. זה גם חלק מהוויכוח שהיה לקונסטנציה איתו אחר כך. שלמי זה שייך? החמישייה נקראה חמישיית סטדלר. אפילו מוצרט קרא לה כך בהתכתבויות.
לדעתו של סטדלר, אחרי מותו של מוצרט, היצירות שייכות לו. והסיבה שהיצירות נכתבו כאילו לכלי שרק לסטדלר יש, זה מזכיר אולי דברים שאנחנו מכירים עוד מתקופה קצת יותר מוקדמת, מבח, איך היה חשוב מאוד שרק למי שיש את התווים בעצם מודפסים, או לא מודפסים, מועתקים, אבל יש לו את העותק, יש לו יתרון יחסי על מי שאין לו את העותק. תווים זה לא משהו שמסתובב, אין אותו לאף אחד. אז סטדלר כנראה ניחס לעצמו את היצירות, אין שאלו. והכלי, הבאסט הורן, הכלי שרק יש, הבאסט קלרינט, סליחה, הקלרינט הנמוך המיוחד הזה שעשו אותו רק בשבילו במיוחד, יחד עם מוצרט, אצל יצרן הכלים בווינה, זה הכלי היחיד שאפשר לנגן בו את היצירות כמו שהן כתובות. זה מה שהרגיז את קונסטנצה. אני מתייחס רגע למה שנכתב בצ'אט, ומביאים גם אימג'ים, אני עכשיו הרי גם תמונה מוויקיפדיה, השם של הכלי הספציפי שאנחנו מדברים עליו, והקונצ'רטו הזה, זה לא באסט הורן. אי אפשר לבלבל ביניהם, זה לא אותו הכלי. זה פשוט באמת כלי אחר. שיש אותו בעצם רק לקונצ'רטו הזה מבחינת ריינג'. ואם תרצו באמת, קישרתי בוויקיפדיה את הערך על באסט קלרינט, אפשר לקרוא על זה באמת. וזה מעניין בזכות עצמו. כך או כך, בתקופתו של מוצרט, ברור שהכלי הזה היה אך ורק אצל סטדלר. זה לא באסט הורן, זה כלי אחר, וזה חלק מהוויכוח הגדול על הקונצ'רטו לקלרינט, שאנחנו נראה, הגרסה היחידה שקיימת, היא הגרסה לכלי המוזר, הוא הבאסט קלרינט. באמת כלי שאין אותו, כלי שרק לסטדלר יש, וזה חלק מהבעיה. אין אותו לקלרינט, אין אותו לכלי עצמו, יש אותו לכלי בעצם אחר. זה קצת מזכיר את הבעיה, נגיד, עם הסונטה לארפג'יונה של שוברט. ארפג'יונה היא לא צ'לו, זה כלי מאוד דומה אמנם, אבל זה כלי אחר, זה כלי מיוחד, והיא נכתבה עבור כלי מעט שונה. בכל מקרה, בואו נמשיך, גם היצירה הזאת נכתבה עבור כלי מעט שונה, אבל זה לא כל כך משנה, כי פה הרגיסטר עצמו מתאים מאוד לקלרינט, כמו שצריך להיות. הפרק השקט, הפרק השני, הגם מאוד מאוד ידוע, מקביל ממש לפרק השקט מהקונצ'רטו. שוב, אפשר כמעט להתבלבל ביניהם, בואו נשמע רגע, הוא מתחיל ככה, הפרק השקט של החמישייה מתחיל כך. והפרק השקט של הקונצ'רטו מתחיל כך. זה כל כך דומה. הפרק השקט של החמישייה שוב מתחיל ככה. היצירות באות מאותו המקום. זה ברור. אז בואו, זה פרק באמת ממש ידוע, המוזיקה הזאת מרגשת, בדיוק כמו הפרק ששמענו מהסרנדה העשירית, מהגרנד פרטיטה, מאותה סדרה כבר של מוצרט, מהלחנים המרגשים שלו, ופה זה משתדרג כבר, זה אחד מהרגעים העילאיים של מוצרט, הפרק השקט הזה של החמישייה. בואו פשוט נאזין לו, המבנה שלו מאוד פשוט, A, B, A. בואו נשמע.
בואו נאזין ליופי הזה. ואני הולך שנייה לכבות את המזגן כי הוא מרעיש לי. תכף אני אדבר על הכלים ואני מיד חוזר. כל כך יפה. הכלים שמשתתפים זה בדיוק מה שיש בעטיפה הנהדרת הזאת של הקלטה מומלצת שאנחנו לא שומעים היום באמת פשוט כי יש שנה ועם חריקות כאלה של תקליט. אבל אנחנו רואים פה רביעיית מיתרים סטנדרטית. 2 כינורות ויולה וצ'לו. וקלרינט. ושומעים באמת את האינטראקציה, את האיזון החוזר בין הכלים. אנחנו תכף נשמע בפרק הבא איך מוצרט עושה גם סקציה שלמה רק לרביעייה בלבד, אחד מחלקי הטריה שם, מאוד מאוד יפה. מוצרט גם הרביעיות שלו הם יצירות מופת, הרביעיות המאוחרות, רביעיות היידן, יצירות מופת עילאיות פחות אולי מוכרות מזו. זו באמת יש לה מקום של כבוד ברפרטואר הקאמרי בכלל, בכל הזמנים, לא רק של מוצרט ולא רק לקלרינט, אלא בכלל. אחת מהיצירות האהובות ביותר, יצירות הקאמריות שיש. 5 הקלרינט של מוצרט. חזרנו לחלק ה-A, החלק הראשון, ומי שבאמת מכיר את הקונצ'רטו מזהה בטח שהפרקים האלה באים מאותו מקום, זה שניים מהפרקים השקטים הכי אהובים של מוצרט בכל סוגה, אם זה סימפוניה, אם זה קונצ'רטו, זה לא משנה. מהפרקים היפים ביותר גם כאן וגם בקונצ'רטו שנשמע בפעם בקונצ'רטו לקלרינט. הפרק נקרא לארגטו, הוא לא הדאג'ו, נקרא לארגטו, כי הוא עוד יותר איטי ועוד יותר לירי.
ואם אתם תסלחו לי, אנחנו נסיים מעט יותר מאוחר, כי אני רוצה להשמיע עוד את היצירה עד סופה. לא נשאר עוד הרבה, אבל אנחנו נסיים ב5 דקות איחור. התחלנו טיפה מאוחר, אז אני חושב שהמוזיקה כל כך מענגת, אז למה לא? מוזיקה מהיפות. והפרק הבא, בניגוד לשלישייה ששמענו קודם, שהתחילה בפרק אדאג'יו, שלישייה באמת מוזרה, אמרנו, השלישייה, קלרינט, פסנתר וויולה, היא משונה מהרבה בחינות. החמישייה מסודרת מאוד יפה כיצירה קאמרית. הפרק הבא, מינואט וטריו, שמוצרט עושה פה משהו מאוד מאוד מעניין ויפה. הוא עושה שני טריו. זה מינואט, טריו אחד, מינואט, טריו שני, ושוב מינואט. והוא עושה את זה, זה באמת בנייה די מיוחדת. בדרך כלל זה כמו סקרצו וטריו. זה פרקים שיש לנו א', ב' ושוב א'. קטע א' נקרא סקרצו, הוא נקרא מינואט, קטע ב' נקרא טריו, וקטע א' שוב נקרא מינואט שוב. אז פה יש מינואט טריו, מינואט טריו 2 ומינואט שוב. הטריו והטריו 2 מיועדים באמת להראות את רביעיית המיתרים, ואחר כך רביעיית המיתרים והקלרינט. אבל הנקודה שמוצרט פה אמרנו, הוא נותן לנו כל הזמן עוד ועוד מוזיקה משגעת פעם אחרי פעם. זה נותן לו תירוץ לתת לנו עוד חלק מלודי, חלק נהדר של קטע. במקום שני קטעים שונים בתוך המינואט, יש לנו 3. אז יש לנו את המוזיקה של המינואט עצמו, הנושא הזה, יפהפה. את הנושא של הטריו הראשון. יפהפה לא פחות. והכי יפה אני חושב, נושא הטריו השני. זה מוצרט בשיא מקסימותו, אין מה להגיד. פשוט, מוצרט המשגע פה. בואו נשמע את כל הפרק ואני אגיד, הנה, מינואט, אני אגיד מה החלקים. מינואט. אפשר לרקוד את זה, זה אומנם לא מוזיקה שמיועדת לריקוד, אבל אפשר לרקוד אותה, אז הם מרגישים את המינואט שנולד פה, ומוצרט עושה את התרגילים הנחמדים, הקטנים, המעודנים על הקצב, זה לא בטהובן, אבל הקצב פה קצת הפוך, המלודיה היא קצת זזה על הקצב. תמיד יש פעמה לפני, ופעמות אחרי, והמלודיה היא במין לא מסודרת קצת. שימו לב לזה, זה נורא יפה, ואני אנסה לשיר עם זה קצת תכף שנראה. הראשון הוא כאילו לפני ההתחלה כל פעם. מוצרט מתעתע. ותכף אנחנו מגיעים לטריו הראשון, ושימו לב, מוצרט מנצל את זה, פשוט בשביל שיהיה עכשיו הזדמנות לרביעייה להפגין את נגינת האנסמבל שלה, ולסולן לפנות קצת את הבמה. הטריו בלי קלרינט. אז בקודים הברורים של התקופה, למאזין המודע למוזיקה, ברור שלא יכול להיות בעצם שזה הטריו של פרק חמישייה שבה יש קלרינט. כי חייב להיות הקלרינט לכל אורך העניין. אז יודעים כבר, יש מין ציפייה שיבוא גם טריו שני, ומחייכים ואומרים איזה יופי, מוצרט עשה באלגנטיות באמת את הדבר הזה כאן. לא פלא שסטדלר כל כך שמר על היצירות האלה, שתהיינה שלו. סטדלר הופיע איתם. היצירות האלה הולחנו עבורו, והוא פשוט, היו יצירות מאוד חשובות ברפרטואר שלו. החמישייה הזאת, סטדלר בעצמו ביצע אותה כמה וכמה פעמים עוד בחייו של מוצרט, ושומעים באמת שזה יצירה שהמבצע, כמו סטדלר, שיש אותה ברשותו, יש לו יתרון עצום על המתחרים שאין לה אותם. היצירה הכי יפה לכלי, פשוט ככה.
ומיד אנחנו חוזרים במעבר מוצרטי נהדר, שוב לחלק המינואט, הפעם באזכור קצר שלו, זה לא אזכור מלא כמו שהיה בהתחלה, אזכור קצר מאוד, כי אנחנו מיד צריכים להגיע לטריו השני, ולהיזכר שיש לנו פה בעצם קלרינט, זו חמישייה לקלרינט, לא רביעיית מיתרים. והגענו לטריו מספר 2, הרגע המקסים לדעתי של הפרק. אני שוב אסביר משהו על הכלי הזה, כי אני רואה שרמי שלח עוד תמונת מסך. הבאסט קלרינט הזה, בלי קשר לכלים אחרים, באסט הורן, קלרינטים אחרים נמוכים, עד שנות ה-50 של המאה ה-20 לא הייתה יצירה שכתובה לו, פרט ליצירות של מוצרט. ולא היה בכלל בנמצא כלי כזה, לכן יש לנו רק את התמונה הזאת. משנות ה-50, באמת בעקבות זה שיש את הכלים האלה ומייצרים אותם בשביל הקונצ'רטו לקלרינט של מוצרט, התחילו לתזמר גם עם כלי כזה. אבל אין לנו בשום מקום ברפרטואר, עד שנות ה-50 של המאה ה-20, שום יצירה עם הכלי הספציפי הזה. יש רק יצירה אחת, וזה חלק מהבעיה, אנחנו נדבר, בעיה מאוד מעניינת, עם האורטקסט של הקונצ'רטו לקלרינט, אין לזה אח ורע. כאילו, לבעייתיות עם שחזור של יצירה כזאת. מאוד מעניין. ונחזור תכף בפעם האחרונה למינואט, כמו שפתחנו את הפרק, וכשמענו אותו כבר פעם בדרך, נגיע לסגירה עם המינואט בפעם האחרונה, פרק כל כך עינני. זה כבר חבר טוב, אנחנו מכירים אותו כבר מצוין, כשיחזור לנו עכשיו בפעם השלישית. והגענו. יונה כותב, הרדיו שלנו ניגן בזמנו את הביצוע עם יונה אטלינגר. נהדר, יש ביצועים נפלאים באמת לחמישייה. גם שרון קם לדעתי, ביצוע נפלא, גם לזה, גם לקונצ'רטו. ביצועים נהדרים. אני רציתי להשמיע אותה בפעם הבאה לקונצ'רטו לקלרינט, אבל אני לא מוצא את ההקלטה הזאת. הייתה לי אותה פעם, את הדיסק, ואין לי אותה יותר. אני מחפש את זה. הקלטה מעולה. שרון. המינואט, ולסיום, האלגרטו שמסיים, ואמרנו, מוצרט פה הוא ספר לימוד גם לצורות האלה. הפרק הראשון צורת סונטה, מינואט וטריו. יש לנו עכשיו, כמובן, נושא ווריאציות באלגרטו, עוד דבר שמוצרט היה עושה נהדר, נושא ווריאציות. אחר כך בטהובן היה עושה את הנושאים והווריאציות שלו. הנושא של מוצרט, ואני אגיד, הנה, וריאציה ווריאציה, לא נתעמק יותר מדי, תוך כדי שמיעה נשמע, נושא. כמה הוא משתדל להיות הכי נפלא שאפשר לכלי וליצירה הזאת, בחמישיית הקלרינט. זה אחת מהיצירות הקאמריות המלבבות ביותר שיש בכלל. אין לה בכלל שום אח ורע בסוגה. אז זה הנושא.
נושא באמת מדליק, חמוד, וכמו שראינו, בטהובן ומוצרט עצמו כבר. ודאי שווריאציות הוא יעשה מזה פשוט מטעמים, תכף שאנחנו נשמע, הווריאציה הראשונה תגיע ממש מהר. וריאציה ראשונה. ואנחנו שומעים. הקלרינט מנגן קונטרפונקט, קו אחר, על הליווי שמנגן את מה שהיה קודם, וזה מהווה את הווריאציה הראשונה. מוצרט כמובן, דיברנו על זה גם בפעם הקודמת, ידע נהדר את רזי הקונטרפונקט. הפוגות הנפלאות שהוא הלחין פה זה לא פוגה, זה קונטרפונקט יותר פשוט, אבל עדיין, בטח, ובטהובן עשה כדוגמתו. אז באמת, אם אתם רוצים ולשמוע הקלטה נפלאה, זו הקלטה שאני גדלתי עליה, אישית, מילדות של היצירה הזאת, וגם של הקונצ'רטו. הנה, אנחנו שומעים עוד וריאציה נפלאה, שנייה. מומלץ מאוד, הבעיה היחידה עם הקלטות כאלה באמת מאוד ישנות, שהן פשוט, הן נשמעות פחות טוב מבחינה טכנית, וקשה לי להשמיע אותן במפגשים מהסוג הזה, מהסיבה הזאת, כי אני חושב שזה מעט חבל, וצריך חוויה באמת, אנחנו כבר מצפים לחוויית סאונד טובה. אבל זו הקלטה כל כך יפה, שווה. בדקו, בני גודמן כאן. אבל לא שאנחנו שומעים היום גם נהדר, באופי דומה מאוד האמת, זה ממש לדעתי מאותו בית ספר. מחכה להרצאה על הקונצרטים של מוצרט לפסנתר, אייפד כתבה, או מחכה, מבקשת יפה, מחכה. אז אייפד, אני לא יודע מה שמך, אני כבר עשיתי הרצאות במסגרת מתג על הקונצ'רטי לפסנתר, אני אשמח לעשות שוב. זה באמת התוכן הנהדר, ויש כל כך הרבה שאפשר לעשות את כמה שלא דיברתי עליהם. שימו את הווריאציה הנהדרת הזאת השלישית, וריאציה מינורית. כל וריאציה ווריאציה פה היא יפה כל כך. יפה, בשמחה רבה. ומוצרט ממש אוהב את הדברים הכרומטיים הקטנים האלה. דיברנו עליהם בכמה הרצאות על מוצרט בעבר, ואני אזכיר אותם שוב. אני אסביר אותם בהרצאה הבאה, מה זה הדברים הכרומטיים שאני מתכוון אליהם. אבל למי שמוזיקאי מזהה את זה גם כאן. זה מבשר את הבאות, זה מבשר את העתיד. מוצרט רומז על זה. אבל ביצירות הבוגרות האלה שלו, היצירות המאוחרות האלה, כמו זו, כמו הקונצ'רטו לקלרינט, הכרומטיקה שם. וריאציה הבאה, מתחילה מיד. ופה סטדלר מפגין וירטואוזיות על הכלי המשונה, שוב, כלי כנראה קשה, שלא מיוצר על הבאסט או קלרינט. ועכשיו זה כאילו נגמר, ולא, ברור, אנחנו מגיעים לווריאציה האיטית, האחרונה, הארוכה מאוד, ואנחנו באמת כבר הגענו לסוף ההרצאה היום. אני מתנצל, הווריאציה הזאת היא באמת ארוכה, בערך חצי פרק או שליש פרק, בין שליש לחצי פרק, אנחנו מקבלים את הווריאציה המאוד מאוד ארוכה הזאת,
בסופה אנחנו מגיעים לקודה באמת נהדרת, שחוזרת למשהו שנשמע כמו הנושא הראשון לאקספוזיציה. זה נשמע כך, היצירה נסגרת נהדר בדרך האולצת הזאת. שום דבר כאן לא אומר לנו סוף, למרות שאנחנו בפעם הבאה נבין למה הקלרינט הזה הוא מסמל הרבה פעמים גם את סופו של מוצרט. היצירות המופת האלה, זו, ובעיקר הקונצ'רטו, מסמלות המון, בטח בתרבות הפופולרית שאחר כך. מוצרט, יצירות הקלרינית הקאמריות בשלב הזה. בפעם הבאה אנחנו נדבר על הקונצ'רטו ועוד כמה עניינים. לפני שנפרדים, אני רוצה להמליץ לכם מאוד, אם נהניתם, להעמיק יותר במוצרט, במוזיקה שלו, ביצירות שלו, באופרות הנהדרות שלו, ניתוחים נפלאים של מוזיקה מהנפלאה ביותר שיש. אז באמת מחכה לכם הקורס הדיגיטלי, עמדאוס, המוזיקה האלוהית של מוצרט. הקורס כל הזמן גדל, מתווסף אליו עוד תוכן, ככל שאני עצמי מעביר הרצאות על הנושא. אז יש לנו כבר בקורס עצמו, ילד פלא, זלצבורג, מבחר יצירות סימפוניות, ערב באופרה, נישואי פיגארו, מבחר קונצ'רטי, ערב באופרה, דון ג'ובאני, המוזיקה של הסוף. תכנים נוספים, חליל הקסם חלק א' עם כנרת זוהר להב, זה משהו מאוד מעניין ומיוחד. חליל הקסם חלק ב', כשהיידן פגש את מוצרט, היידן והמוזיקה הקאמרית של התקופה הקלאסית, חמישיית הקלרינט, הרקוויאם וקטעי מקהלה נוספים, הסרנדות, מוזיקת לילה זהירה, סימפוניה קונצ'רטנטה לכינור וויולה, רמז, עוד יצירה במי במול מז'ור. הסימפוניה 40, הסימפוניה 41, הקונצ'רטי הגדולים בפסנתר א', הקונצ'רטי הגדולים בפסנתר ב'. בנוסף, בונוסים, הדוקומנטרי בחיפוש אחר מוצרט, דוקומנטרי מעולה, פשוט שווה צפייה כל כך. נמצא כאן עבורכם, עמדאוס בגרסת הבמאי, 3 שעות של תענוג, נישואי פיגארו, האופרה במלואה, 2 DVDs נהדרים לצפייה מענגת ביותר, עם תרגום כמובן. הקורס זמין בהנחה מיוחדת לצופי הערוץ ומאזיני הפודקאסט, אז אנא בדקו, יש שיעור 2 פתוחים לצפייה בחינם, ועצם זה שאתם בודקים עוזר לי מאוד להמשיך ולתת את התכנים האלה גם הלאה. אז עמדאוס, המוזיקה האלוהית של מוצרט, נשתמע.